ולכן הסוגיה הזו היא כל כך חשובה. כי אם אדם רוצה לצמוח בתורה, כמו שאמרתם פעם שעברה, זה לא מספיק רק ללמוד גמרא, ללמוד אמונה. אם אדם רוצה לצמוח בתורה, הוא חייב גם לשנות את העולם שבו הוא חי. בסדר? אי אפשר לצמוח בתורה שאתה במקביל נשאר באותה תרבות שהיית קודם. בסדר? זה לא מאפשר התחברות אל הקדושה. ולכן זה כל כך חשוב את הסוגיה הזאת. אנחנו נעבור פה תופעה אחרי תופעה, פסקה אחרי פסקה, זה ביטוי של חז"ל אחרי ביטוי של חז"ל, ונראה איך כל דבר שאנחנו מגיעים איתו במגע היום, מה הדברים הטובים שלו ומה הדברים השליליים שלו. בסדר? ועל ידי כך אדם מפתח יכולת להתמודד עם מה שקורה. פעם שעברה התחלנו את הפסקה הראשונה, אז בואו תסתכלו בפנים, דיברנו קצת בעל-פה, עכשיו נראה את הדברים בפנים, וגם נלמד את החלק השני של הפסקה. אביי ורבא דאמרי תרוויו. אביי ורבא אומרים שניהם. כל דבר שיש בו משום רפואה, אין בו משום דרכי אמון. אביי ורבא אמרנו, הם מתחילים על צד החיוב. כל דבר שיש בו רפואה, כל דבר שיש בו היגיון, זה הכוונה רפואה, כמו שהרפואה היא מרפאת אותנו והיא עוזרת לנו, ככה אפשר להבין מה קורה שם, זה אין בזה חשש של דרכי אמון. אבל לעומת זאת, כל דבר שאין בו רפואה, כל דבר שקשור לא לדברים שכליים, לא לדברים הגיוניים, אלא לכל מיני רעיונות רוחניים מיסטיים, לזה יש חשש של עבודה זרה. למה? כי זה דברים, כפי הסביר הרב קוק, זה דברים שהם הגיעו מתרבויות אחרות, הם הגיעו מעמים אחרים, ויש בפנים כל מיני רעיונות שהם לא יהודים. בסדר? בואו נראה את הדברים. אומר הרב קוק כך, ההבדלים שבין העמים מוגדרים הם על פי שני דרכים. דרך אחד הוא שכל עם יש לו נטיות מיוחדות וסגולות מיוחדות להלך רוחו, שעושות רושם בכל מהלכי חייו, בכל מנהגיו, נימוסיו ודעותיו. הרחבנו בזה המון, כאן למעשה הפסקנו בעצם פעם שעברה, עשינו שהוא שלם הנקודה הזו. הרב קוק מסביר, אין דבר כזה דברים תמימים. כשאתה נפגש עם משהו, לא משנה מה, אם עם השולחן הזה, עם הבקבוק קולה, עם זה שהצבע כאן הוא אדום, וזה שהמצלמה היא בנויה בצורה מסוימת, הכל הוא מגיע מתוך איזושהי תרבות, מתוך עולם של ערכים שיצר את הדברים ככה. אתן לכם דוגמה, למה באמת הצבע האדום הוא משמש, למה משמש בתרבות הצבע האדום? כן, אבל מה היום צובעים משהו בצבע האדום, מה בשביל מה? כן, אמרנו, זה בולט, נכון, אבל למה משמשים היום בדרך כלל הצבע האדום? לסכנה. להפחיד מתקפה, זה נכון, רמזור אדום, סכנה. צבע אדום. צבע אדום זהו. הרעיון הוא, שוב זה, כותב הרב קוק במקום אחר, לא פה, שהצבע האדום למשל זה צבע לא יהודי. מה זה? לא יהודי, צבע אדום. מה זה שונה? זה שונה מופיע. צבע האדום זה לא יהודי. על מי נאמר שהוא אדום? עשיו. זה הרב קוק. מה זה? אדום. אדום? לא, זאת אדום הוא אדום. אומר הרב קוק, צבע אדום הוא צבע, ככה הוא כותב, שפורע דרעות בעין. זה צבע נועז. זה צבע שהוא לא, מה שנקרא, לא סולידי, הוא מפריע. אז למשל, בעם ישראל, למשל, נוהגים לא לצבוע בתים בצבע אדום, לדוגמה. למה? בגלל שזה צבע לא יהודי, בגלל שזה צבע שמבטא אלימות, צבע שמבטא דם, שמבטא סכנה. במקדש לא היה שני והיה צבע אדום. היה שני שהיה מתהפך ללבן. זה בדיוק הרעיון. מתהפך לבן הוא היה לא רק ביום כיפור? כן. בסדר, אבל אומר... הרעיון, יש בבית המקדש, זה נושא אור, בבית המקדש יש המון דברים. בבית המקדש נוגעים בכל הדברים שקיימים במציאות, גם הדברים השליליים. בסדר? אבל הרעיון של בית המקדש, הם הופכים, ואת זה הרעיון כך מסביר רבי יהודה בספר הכוזרי, שבית המקדש היה בתוכו הכל, גם דומם, גם חי, גם צומח, נכון? יש גם קורבנות מהלם, גם מהזה. המשקל למשל, זה עצי שיטים, אורות עילים, מעודנים, משתמשים בכל מה שקיים במציאות. וזה אורות עילים מעודנים, זה בכלל. מה זה? נכון, לוקחים את זה ומשתמשים בזה אל הקודש. הכהנים בעבודה שלהם מעלים את המציאות. כאילו זה כבר ראשון אז הנה, הזכרנו את הצבע האדום,
אז הנה, זה דוגמה, אתם יודעים, זה דוגמה לצבע. יש לזה משמעות, סתם דוגמה פשוטה. אצלנו מה מסמל אבל, מה מסומל, באיזה צבע מסמל בעם ישראל אבל? שחור. מי שילך להודו, יראה שזה בדיוק הפוך. בהודו שאנשים אבלים, מה הם לובשים? לבן. זה לא סתם. שחור זה כמו לילה. בעם ישראל, מוות זה חושך, זה חיסרון. במזרח, נדבר על זה גם, יש לו פסקה, זה מה שקשור לבודהיזם הזה, במזרח הפוך, מוות זה טוב. שם הם רוצים למות. זה חלק מהעניין. בהודו. כי יש סבל בעולם. מה זה? יש סבל בעולם. בדיוק. העולם מעדיף את זה כמה שיותר להשתחרר ממנו. תראה בהודו שמישהו, לא עושים את זה כל כך, אבל בהינדית, מה שנקרא, בדת ההינדית, שמישהו מת, מה עושים עם אשתו? שורפים אותה יחד עם הגופה שלו. שהיא בחיים. שהיא בחיים. שאדם מת. אף אחד לא תתחתן. שורפים את הגופה שלו, ואז סורקים למדורה את אשתו. שהיא חיה? כי היא גם תמות יחד איתו. היא מתה. מה זה היא מתה? היא מתה? לא. הם יחיו, היא מתה? למה? הם יחיו ביד אנשים בעולם הבא. לא, זה אחד ידע לשני בקולנוע. הרעיון הוא שהם כאילו נשמה אחת והם ימותו יחד. מה שאני רוצה להגיד שבמזרח הם רוצים למות, זה חלק זה הרי הסיבה שגם היפנים, ההתאבדויות, זה דברים מאוד נפוצים. זה קשור לתרבות, אתם מבינים? ולכן שחור זה דווקא צבע משמח. משמח. והלבן. טוב, יש אין סוף דברים שאפשר להגיד. מה שמלמד אותנו הרב קוק, שכל עם, אני חוזר על מה שדיברנו פעם שעברה, יש לו, קראנו לזה שר של אומה, בלשון חז"ל. כל עם יש לו איזשהו רעיון רוחני, מלאך, זה המשמעות האמיתית של המושג מלאך, בסדר? כלומר איזושהי תפיסת עולם שהיא מובילה אותו להכל. ובמילא הרעיון הזה, המלאך הזה, הוא נמצא בכל דבר בעם. שאתה לוקח עכשיו דברים מעמים אחרים, אתה מכניס לנפש שלך רעיונות של הגויים. לפעמים זה דברים טובים, והרבה פעמים זה דברים שליליים. בסדר? וזה מה שאומר הרב קוק, זה מנוגד לכל מה שמקובל היום. היום מנסים להגיד שאין הבדל בין העמים. כולנו, יש כזה ביטוי כפר גלובלי. כל העולם כולו זה כפר אחד קטן, כולם אוכלים מקדונלדס, כולם שותים קולה, וכולם רואים באינטרנט. זה שטות מוחלטת. למרות כל הדברים האלה, יש הבדלים מאוד מאוד ברורים בין עם לעם. וזה הסיבה אגב שיש מלחמות. יש מלחמות כי מנסים לטשטש גבולות. מנסים להסביר שאין כל עם, הוא נראה כמו עם אחר, ואז באופן טבעי יש כוחות שמתנגדים לזה. הדוגמה לזה, זה מה שקורה היום בעולם הערבי, בעולם המוסלמי. המוסלמים הם 1.5 מיליארד איש בעולם. הם שונאים שנאת מוות את אמריקה. בגלל הדבר הזה, כי הם מרגישים שהתרבות הזו של אמריקה, כל הסרטים וכל זה, זה מוחק להם את הזהות שלהם, את העולם שלהם. ולכן זה יוצר התנגדות. כל ההשכלה באוניברסיטאות. לא, זה רק זה, זה גם ברמות הפשוטות. ומי שלא מבין את זה, לא יכול לנהל את העולם. אתם יודעים שהתחיל הסכם אוסלו, מה שנקרא, שעשו את הסכם אוסלו פה בישראל ורצו לעשות שלום, אז שמעון פרס, הנשיא הדגול שלנו, הוא כתב ספר, קוראים לספר הזה מזרח תיכון חדש. עכשיו הוא כותב את הדבר הבא, בא ואומר, מה אנשים רוצים? מה בני אדם רוצים בחיים? מה בני אדם רוצים? כסף, כבוד, בין, הדעות. וגם בסדר כוסו חברים, זה ללבוש רבוקה, מה מחלה? ללבוש בגדים צבעונים ללבוש. צבעונים, אבל לא אדום. לא אדום, צבעוני. מחלה. נכון, ולא שחור. הגויים נפלו שחור. זה בדיוק מה שמסופר שם, שהם סרחו את הסרוכים בשחור. ולא, עם ישראל היה שם סרוכים צבעונים. צבעונים ללבוש בטלית קטנה. כן, זה מצוין. צבעונים זה הצבע. עם ישראל זה הצבע. רק שלא יהיה צבע אדום. לא אדום. לא. צבע אדום אחד, בכל מקרה, אז הוא כתב ספר, ששם הוא אומר, תשמע, מה בני אדם רוצים? בני אדם רוצים כסף, כבוד, הנאות, נכון, ליהנות מהחיים. בואו נעשה שלום בערבים, ואז הערבים יבינו שאם הם עושים איתנו שלום, הם יקבלו יותר כסף, הרי יהיה פה עכשיו יותר כלכלה, יותר פיתוח, לא יהיה מלחמות ולא זה. ועל זה היה בנוי כל הרעיון שאפשר לתת חלקים בארץ ישראל, כי זה לא חשוב, מה שחשוב זה רק הדברים האלה.
אז הנה מסתבר. יש בעיה לדברים לבוש חולצות אדומות, אמרו שרק נשים זה הבעיה. שאלה, זה היה באמת. מנסה להכוס. גם גברים. זה הלכתי. גם גברים. קדם הלכתי. ששור ייכנס צבע סוף משתמשים. אבל, תקשיבו, מה שמסתבר, שמעניין את הערבים דברים אחרים. את הערבים מעניין עוד דברים חוץ מאשר אוכל וכסף. מעניין אותם דת, מעניין אותם אסלאם, מעניין אותם לאומיות. ואז הכל מתפוצץ. החיים הם הרבה יותר מורכבים מאשר רק כסף, בחורות וזה. יש בנפש של הבני אדם עוד הרבה מאוד דברים. תורת ישראל עניינה היא לקחת את 70 האומות, כלומר את כל הגוונים שקיימים בעולם, ולתת לכל אחד את המקום שלו. כאשר מנסים לטשטש את זה ולמחוק את הכל, ועכשיו להכניס לעם ישראל כל מיני רעיונות של גויים, כל מיני תרבויות, סרטים ודברים כאלה, הדבר הזה הורס את הנפש, את הנשמה של היהודי. בסדר? ואז קשה לו מאוד מאוד להתחבר לדברים של עם ישראל, לדברים של הקדושה. זה מה שאומר הרב. אז אני קורא את הדברים בפנים. על כן, נמצא לפעמים דברים שמועילים ומרבים להיטיב בעם אחד, אבל אם יוקחו אצל עם אחר, ירבו כלכלה והריסה. יש דברים שהם טובים ליפנים, אבל אם אתה מכניס אותם לעם ישראל, זה עושה כלכלה והריסה, זה הורס, זה מקלקל. לכן, על כן, צריכה ומוטבעת היא גם כן כל אומה, לשמור על צביונה ולהקפיד על מהלך חייה, שלא ייכנסו בקרבה יותר מדי נטישות זרות שיהפכו לה לרועץ. מה ההשלכה שאומר הרב קוק בדבר הזה? כל עם צריך לשמור על הייחודיות שלו. כל עם צריך לשמור על הזהות המיוחדת שלו. זה לא סותר שתכף נראה שיש דברים שאפשר לקחת מאחרים. אגב, הדבר הזה לא קשור רק לעם, הוא קשור גם לכל אחד באופן אישי. כל אדם צריך לשמור על האישיות המיוחדת שלו. לפעמים בן אדם מנסה לעשות קיצורי דרך, הוא מנסה לחקות אחרים. הוא רואה חבר שלו מוצלח, כל מיני תחומים, אפילו בישיבה, לתורה. יש כאלה שמזהים, יש לי חבר מוצלח שהוא עשיר, יש חבר מוצלח שהוא יפה, והאדם מנסה לחיות את החיים של השני. מנסה ליצור חיים שהם חקיינים. זה הורס את הבן אדם. עבודת השם זה שכל אדם מזהה מה מיוחד לו. מה מיוחד לו. ככה אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא מזמן מזונותיו של כל בריאה ובריאה. לכל דבר יש את המזונות שהקדוש ברוך הוא נותן. לכל אחד יש את המסלול המיוחד שלו. אחרי שבן אדם הוא שומר על עצמו, הוא בונה את עצמו, אז הוא יכול לקבל דברים אחרים. זה גם הסיבה, אמרתי לכם את זה כבר, אני חושב, שמתי יהודי מתחיל לקיים מצוות? בגיל 13. מה הוא עושה עד גיל 13? כמה שטויות, הוא לא עושה בדיקה. הוא בונה את עצמו. הוא בונה קודם כל, לפני שהוא נפתח עכשיו לדברים אחרים של תורה ומצוות, קודם כל הוא בונה את האישיות שלו. קודם כל שיהיה לו גוף. זה ברור שעושים לו חינוך לפני, אבל מבחינה עקרונית הוא מתחייב רק בגיל 13. למה? למה? כי לפני זה הוא לא בן אדם. אם בן אדם כבר בהתחלה יעמיסו לו על הדברים, הוא לא מסוגל לקרות. קודם כל ילד צריך שיהיה לו גוף, או שיאכל וישתה. אחרי זה שיהיה מאוזן קצת מבחינה נפשית, שיהיה נורמלי. על גבי זה הוא עכשיו יקבל גם עוד כוח. ככה הדברים נבנים. ככה הדברים נבנים. זה אגב הסיבה. שישיבה. ישיבה זה כמה שנים שאומרים לבן אדם תתנתק מהכל, תהיה בישיבה. ישיבה זה סוג של חממה. זה לא החיים באמת. מה זה שבחורי ישיבה ילכו ויראו וזה? אין בעיה. בחורי ישיבה ילכו עם הזמן, ילכו לצבא, עם הזמן ילכו לעבודה, ילכו ללימודים, לאוניברסיטה, הכל הם יקימו. אבל קודם כל יש כמה שנים שבן אדם בונה את עצמו. רק אחרי שבן אדם בונה את עצמו, הוא יכול לבנות הלאה קומות אחרות. זה גם קשור למשפחה. קודם כל בן אדם מסתובב במשפחה שלו. אחרי זה הוא הולך לחברים. יש כזה גמרא שאומרת, לעולם לא ירבה אדם רעים בתוך ביתו. אסור לאדם שיהיו לו יותר מדי חברים בתוך הבית שלו. למה? כי זה בא על חשבון המשפחה. קודם כל אתה מסתדר עם ההורים שלך. אחרי זה אתה מסתדר עם האחים שלך. אחרי זה אתה מסתדר עם החברים שלך. ואם אדם מגיע למצב שהוא לא יכול לדבר עם ההורים שלו, אבל הוא כל יום נמצא עם החברים שלו, זה סימן שהכל היה בנוי עקום. הוא פשוט אין לו יכולת לבנות את הקומה הכי בסיסית בחיים, ולכן הוא בורח לדברים אחרים. ולכן אחרי שאתה דואג לחברים שלך, אתה דואג לעם שלך. ורק אחרי שאתה דואג לעם שלך, אתה דואג גם לעמים אחרים.
ורק אחרי שאתה דואג לעמים אחרים, אתה תדאג לבעלי חיים. קודם כל תדאג שבשדרות לא ירדו קסאם. אחרי זה תדאג לגג חם לחתולים בתל אביב. ואחרי זה תדאג לחייזרים. ככה זה עובד. תמיד בונים מבפנים החוצה, לא הפוך. לעולם לא ירדה אדם רעים בתוך ביתו. רעים זה חברים בתוך ביתו. ככה הדברים נבנים. זה גם הסיבה, גם לכם שאתה מערת סוגריים, גם לכם שהרב קוק למשל, הוא מאוד התנגד לכל הנושא הזה של אגודות צער בעלי חיים וכל הדברים האלה. לא, לא בגלל, ודאי, יש עניין לא להתאכזר על בעלי חיים וכו', אבל יש דברים יותר חשובים עכשיו. לפני שאתה מתחיל לדאוג עכשיו לשימפנזות באפריקה, קודם כל תדאג לדברים אחרים. לפני שאתה הולך לדאוג לפלסטינים, קודם כל תדאג לילדים בשדרות. אחרי זה תברר שגם הערבים מסכנים וזה. זה הדבר האחרון שמטריד אותנו עכשיו. למה? כי יש סדר בחיים. ככה דברים נקראים. לכן אנחנו קודם כל עם ישראל דואג לעצמו. קודם כל האדם שומר על הייחודיות, על התרבות שלו. אחרי זה הוא נפתח לדברים אחרים. בסדר? בסדר. ואומר הרב קוק עוד דבר אחד, ויותר ממה שכל העמים צריכים להקפיד על כך, צריכים ישראל להקפיד על זה. טוב, אני אומר את זה בקצרה, לא נקרא את זה בפני, אבל אומר הרב קוק, כל העמים צריכים להקפיד על הייחודיות שלהם, עם ישראל עוד יותר. למה? בשביל כל העמים. יש כלל, ככל שהדבר הוא יותר משוכלל, הוא צריך יותר הגנות, הוא יותר שברירי. אתן לכם דוגמה, נכון? אם אני אקח את הכוס פלסטיק הזו ויזרוק אותה מקומה שלישית, מה יקרה לכוס? שימר. עף באוויר. כלום. בוא ניקח אבן. ניקח אבן, נזרוק אותה מקומה שלישית, מה יקרה לה? כלום. למה? כי האבן זה יסוד גס, זה יסוד פרימיטיבי, זה יסוד מאוד נחות. לעומת זאת, תיקח את המכשיר הזה, של מי זה? אוקיי, אני לא אעשה את זה, אבל בתיאוריה. אני זורק את זה מקומה שלישית, מה יקרה לזה? זה יתפרק. למה? ככל שהדבר הוא יותר משוכלל, הוא יותר מורכב, הוא יותר עדין. תזכרו את הכלל הזה. פרה יכולה לאכול עשב, בן אדם לא. למה? כי כוח העיכול של הפרה הוא יותר גס, הוא יותר יכול לעכל דברים. בן אדם שהוא יותר משוכלל, אז הקיבה שלו יותר עדינה. ככל שבן אדם הוא מתקדם יותר בעבודת השם, ככל שבן אדם מפתח עולם רוחני יותר מפותח, הוא גם זקוק ליותר הגנות. בסדר? שוב, זה הסיבה, זה מה שאמרנו קודם. בחור ישיבה, בשביל להוציא בחור ישיבה רצינית, צריך בהרבה יותר שמירה מאשר בן אדם רגיל. כמו שבצבא לוקח זמן יותר לפתח לוחם סיירת מאשר לוחם רגיל. ככה זה עובד. בסדר? צריך לזכור את זה שאתם שומעים, מה, תפתחו, תכירו את כולם, תראו את כולם וזה. לא. הדברים נבנים בצורה כזאת. ולכן עם ישראל צריך יותר מכל העמים לשמור על העולם שלו. ולכן חז"ל גזרו המון גזרות להרחיק אותנו מהגויים. לא בגלל ששונאים את הגויים, אלא פשוט רוצים לשמור על הייחודיות של עם ישראל. למשל, הוא חז"ל שאסור לגוי לפתוח יין של יהודי. למה? כי אם הוא יפתח יין של יהודי, הוא גם יבוא לשתות איתו יחד. אם הוא יבוא לשתות איתו יחד, אז בכלל הם יפתחו שולחן יחד. ואם יפתחו שולחן ביחד, בסוף גם הבת שלך תתחתן עם הבן שלו. ככה זה עובד. בגלות זה לא יהיה. היום זה פשוט פחות רלוונטי, כי אין לנו כל כך... אבל גם היום, מזלנו, הרב אבינר שמעתי אותו אומר פעם, ברוך השם שיש לנו מלחמה עם הערב. ברוך השם. כן, תתאר לך, אם לא היה מלחמה, ברוך השם תמיד. אם לא היה לך פה מלחמה, היו פה כולם מתבוללים. ברעננה, אבל יש פארק ברעננה, הענק. ביום שלישי בערב ובשבת הבוקר, אתה לא יכול להיכנס אלינו לפארק. הכל. טייבה, מכל ומפוצץ, הכל. ברעננה, העיר של ה... צריך ליצור הפרעות. לא בגלל אותנו שאנחנו שונאים את הגויים וזה. יש להם גם מקום וזה, אבל קודם כל צריך כל אחד לשמור על היחודיות. כמו שיש זמן שאתה עם המשפחה שלך. יש לך הרבה חברים, בסדר מאוד, אתה מדבר איתם בחברים. עכשיו ליל שבת אתה מגיע הביתה, אחרי הישיבה, אחרי שבוע שלא היית בבית או שבוע שלא היית בבית, עכשיו שלוחת שבת יושבים עם ההורים. אחרי זה אתה יוצא החוצה לחבר'ה בסניף או לא יודע,
בשכונה. להסניפים אחרים בסניף, אין לי בעיה. ערבים, מותר לשתות או שלא? יין של ערבי. מותר לשתות או לא? הרב, ההתייחסות של... לא יודע בדיוק, זה נושא מורכב, הרב קוק גם בזמנו לא היה כל כך התמודדות עם הערבים, כי אז עוד לא היה בעיה בוערת. בגדול, אני רק תרבות מערבית עד הסוף. בגדול, ההתייחסות היא, אין לנו משהו אישי נגד הערבים באופן אישי, אבל אנחנו נאבקים פה במאבק לאומי נגד התרבות שלנו. יש כזה ביטוי של הרב צבי יהודה, שאומר, אין לנו שום דבר נגד מוסטפא או אחמד, אין לנו שום דבר נגד מישהו, הוא יכול להיות אדם נחמד. זה לא סדר, אבל עכשיו יש מלחמה על המדינה, מי שמלחמה במדינה צריך להפציץ את זה. למה שהולך עכשיו באיראן, שרוצים להפציץ את ארצות הברית? אז כדאי קודם כל להפציץ את איראן, לא? לא, איראן רוצה להפציץ את ארצות הברית. להפציץ את ארצות הברית. לא יכולים להפציץ. אוקיי. עד פה למעשה הגענו פעם שעבר, רבותיי. בסדר? עד פה הגענו... תסתמו את הפה. בואו נעבור עכשיו לשלב הבא. עד עכשיו למדנו מה לא. בסדר? אמרנו שכל דבר, מוזיקה, ספרים, אמרנו יש לזה כל מיני דמות. אבל, אומר הרב קוק, זה הקטע השני, סתכלו בעמוד 126 בקטע השני. אמנם, נמצאים גם כן דברים רבים שאף על פי שהם עלולים להיות מתגלים בצורה מיוחדת אצל כל עם ועם, מכל מקום, אין זה בא מכוח התכונה המיוחדת של העם בעיקרו של דבר, אלא שזה העם זכה, על פי איזה סיבות, לגלות באיזה מקצוע את הצד האנושי והכללי שבו. אבל זאת הצורך וזאת הנטייה היא באמת כללית, אלא שלפעמים מתגלה בכל עם בצורה מיוחדת שלו. בואו נסביר שנייה את הדברים. תראו, בואו נתחיל באיזה דוגמה. מה אפשר לקחת מהעמים אחרים ומה אי אפשר? אם בא אליי חבר שלי ואומר לי, תשמע, אני... בדיוק, זה הרעיון, מבין אבל מה ההגדרה של מה זה חוק. בא אליי חבר שלי ואומר לי, תשמע, אני נכנס אליי הביתה, רואה את הסלון שלי, אומר, חגי, אני לא אוהב את הצורה שאתה מסדר את הסלון שלי. זה לא לפי הטעם שלי, שאני. יש לי את כל הזכות בעולם, לתת לו כף ולזרוק אותו מהבית. כאילו, זה הבית שלי, כאילו, מה הרעיון? אבל, אם אותו חבר בא אליי ואומר לי, חגי, תשמע, אנחנו נמצאים ליד מקום עם זיהום אוויר. יעני, אנחנו גרים ליד איזה ערובה של בית זיקוק. או ליד אנטנה סוללרית. בסדר, שגרתי בחיפה, לפני שעברתי לפה, גרנו בית שלידינו היה מרכז קליטה. זאת אומרת, היה שם בית ששיקנו שם עולים מאתיופיה, אבל גם שמו עליהם קליטה. זאת אומרת, שמו עליהם 20 אנטנות סולולריות. שימותו, זה בטוח יקלטו. כי ניצלו את זה, שהם לא מבינים, ושמו את ה... אמרו להם זה כבלים. קיצור. אז ואדם אומר, שמע, כדאי לך לעזוב את המקום, כי יש פה זיהום אוויר. עכשיו, אתה יכול לבוא ולהגיד לו, סליחה, זה הריאות שלי ולא הריאות שלך. אל תתערב לי בחיים. אבל זה טיפשי, למה? כי הוא עכשיו פנה אליי, לא מתוך... מה זה? לעזור לך. במה זה בא לי שזה לעזור? הוא דיבר במשהו שמשותף לכל האנושות. כל האנושות צריכה אוויר נקי. בסדר? ולכן, יש דברים שמגיעים מעמים אחרים, אבל הם לא מדברים עכשיו בעם המיוחד, אלא הם מדברים על משהו ששייך לכולם. אתן לכם דוגמה. יש לי חבר סיפר לי שהוא התלבט, היה בשיעור ד' בישיבה, והוא התלבט אחרי הצבא, הוא רצה לקנות אקדח. אתם יודעים שכל בחור בישיבת הסדר, אחרי צבא, הוא רוצה לקנות אקדח. למה? מסיבה לא ברורה, או בגלל שזה מוסיף לו לגבריות, בסדר, וגם רוצה אקדח, או שהוא יכול אז בבין הזמנים ללוות טיולים של אולפנות, יכול לתת לו השלכות לעתיד. בסדר? אז הוא התלבט, לקנות אקדח. אז הוא אומר שהוא התלבט בין שני סוגי אקדחים. אקדח אחד אומר תוצרת ישראל, קוראים לזה יריחו, תוצרת תעש, תעשייה ישראלית, ואקדח שני תוצרת גרמניה, קוראים לזה גלוק. לא יודע אם שמעת פעם את השם הזה, גלוק. שם גלוק באקדחים זה כמו להגיד פרארי במכוניות. זה... האקדח, זה בס. כסף מן הסתם הרב. זה משנה, זה הורג וזה הורג. אבל הוא התלבט, אמר מה לקנות על זה. הוא אומר שהוא הלך לשאול את הרב דוב ליאור. הרב דוב ליאור זה שהיה פה בשבת, מי שהיה בהם. אז הוא סופר שהרב דוב ליאור אמר לו,
אומר, תקנה דווקא את האקדח הגרמני. הוא אומר לו, הרב ליאור, אומר, הם טובים מאוד בלהרוג הגרמנים. אתה יכול לסמוך עליהם שהאקדח שלהם יירה. זאת אומרת, יש פה עיקרון. אתה יכול להגיד שאתה לא קונה מוצרים מגרמניה בגלל שאתה מעניש אותם על השואה, זה סיפור אחד. או שאתה רוצה לחזק את התעשייה הישראלית, זה סיפור אחר. אבל מבחינה אמיתית, העם הגרמני, שכל כך דיברנו עליו פעם שעברה, שהוא עם מלא באכזריות וכל הסיפור. זה מואזין? העם הגרמני, אתם איתי, העם הגרמני שהוא כל כך מלא בסיפורים, זה דברים כאלה, זה נכון, אבל מצד שני, לעם הגרמני יש גם תכונה שהיא, כל האנושות צריכה אותה. מה מיוחד באופי של העם הגרמני? דייקנים, בדיוק. דייקנים ברמות דורפות. המוצרים הגרמנים הם הכי איכותיים. גם הרב הישראלים לא פריירים, יש איזה מין סטיגמה כזה שהישראלים, התוצאת הישראלית לא טובה. לא אמרתי, זה טובה, אבל המוצרים הגרמנים... מישהו שומע משהו מחו"ל, הוא מבסוט. יש משהו. בגרמניה, אתה תראה שיש להם, הנה, בגלל שתתחתנו ותרצו לקנות מכונת כביסה, בעזרת השם, השנה. לא השנה, אחרי הצבא, תתחתנו, תרצו לקנות מכונת כביסה, מה המכונת כביסה הכי טובה בעולם? בוש. מי ממכם שיודע את זה, זה סימן לא טוב. מאיפה אתה יודע? מה, אתה עושה כביסה בבית? מה נחת? בוש. אל תגיד לי לא נכון. מה שבשביל אשתך בוש זה מה שבשבילך אקדח גלוק. זה החלום של החיים לקנות. זאת אומרת, אין בעיה, אתם מבינים, יש דברים שאנחנו לוקחים אותם מהגויים, אבל מה משותף לכל הדברים האלה? זה דברים ששייכים לצד החיצוני של החיים, לצדדים הטכניים של החיים. למשל השעון הזה. השעון הזה הוא תוצרת קאסו יפן. בסדר? מי שייצר אותו זה הצאצאים של הסמוראים וצבי הנינג'ה. בסדר? אבל היפנים הם טובים. אגב, זה קשור לזה, לא סתם היפנים והגרמנים הם עמים מאוד אכזרים, זה קשור לנקודה הזו, הם גם מאוד מדויקים, הם מאוד... כל דבר זה עד הסוף. גם טוב ולרע. בטח, היום זה היה אחד האכזרים בתולדות ההיסטוריה. גם היום, כל הדברים האלה זה דברים שהם לא נעים. רק יש תקופות שהם שוקים וזה חוזר חזרה. כל המאפיות שם. המאפיות, היעקוז, 2000 דברים כאלה, זה דברים שאכזריות ברמות על. לא משנה, אבל אני אומר, מה שיש נגד תרבויות של הגויים זה דברים שוב שאין להם טעם, כן, למשל, אני אתכם עוד דוגמה. אומר הרם, יש למשל דבר שנקרא ביום הזיכרון לחללי צה"ל, נכון, יהיה צפירה. יהיה צפירה. ועומדים בצפירה הזאת. תמיד שעומדים בצפירה ברחוב, יש תמיד איזה דתי טמבל כזה שהולך באמצע הרחוב, ושואלים באמצע הצפירה, לעולם אתה הולך, הוא אומר חוקות הגויים, חוקות הגויים, נכון? זה שטויות. הרמב"ם מסביר, מה זה חוקות הגויים? חוקות הגויים אומר, זה דברים בלי טעם. למשל, אומר הרמב"ם, היה איזה מנהג בזמנו, היה מנהג בזמנו, שהיו לוקחים, אחרי שאדם מת, היו שמים אותו בארון קבורה, בעגלה שחורה, והיו מקיפים את הקבר 7 פעמים. והרמב"ם זה, חוקות הגויים, למה? כי אין לזה טעם, אין לזה היגיון. מקיפים כיוות של צדיקים? לא, עם עגלה שחורה, אבל בדברים כאלה, שם זה איזה טקס שלם. לא אין לזה שום טעם. אם תחקור, בטוח שתמצא שזה עבודה זרה שמסתתרת מאחור. אבל לעמוד בצפירה, זה באמת לא הגיע מעם ישראל, זה הגיע בדרום אפריקה. שם התחיל, במלחמת העולם הראשונה היה איזה קרב מאוד גדול, שחטיבה שלמה בצבא הדרום אפריקאי, נלחמו שם באירופה, היא נמחקה. ואז התחילו בעיר שלהם, יוהנסבורג, התחילו לעמוד בצפירה. דקת דומיה. זה התחיל המנהג הזה, ואז הלכו, הקרב הזה היה בשדה פרגים, בשדה של צמח שנקרא פרג, מה שנקרא דם המכבים. ומאז גם הפך להיות סמל ששמים על הדש הבגד דם המכבים, כאילו זה ביטוי לאבן. אחרי זה עבר לארצות הברית, ארצות הברית יש כזה יום שנקרא Memorial Day, יום הזיכרון גם, שזוכרים חיילים, ושמדינת ישראל קמה באיזשהו שלב והם עשו חוק יום הזיכרון. עכשיו בסדר, הצפירה זה לא הגיע מעם ישראל, אבל יש בזה הרבה מאוד היגיון. יש יום אחד בשנה, דקה אחת. שאתה בבית, אתה אומר? שאתה בבית לבד. כן. יש דקה שכל עם ישראל. לא, כי אני מכיר רבנים שבבית לבד, הם לא אומרים. תלמד משניות בשנייה, לא זו נקודה, אבל הרעיון שיש דקה שכל עם ישראל משתתף, חושב על הנופלים שלו. יש בזה משהו מאוד הגיוני. מה שחז"ל יוצאים זה נגד דברים שאין להם טעם. לא יודע אם אמרתי את זה פעם שעברה. נכון? שבן אדם היום יש לו, לפעמים הוא חושש מעין רע, נכון? יש כאלה שעושים ככה.
לא, זה לא מעל העין הרע. זה מרוקאי, זה לא על העין הרע. דיברנו. אתה מדבר על תאונת דרכים, לא יסתכל העין הרע. זה עבודה סבבה עכשיו. לא, העין הרע אתה לא עושה ככה, זה עין הרע לצלב, הרב. זה לא העין הרע, העין הרע אתה לא עושה ככה. תאונת דרכים זה עין הרע, אני לא עושה את הדברים האלה. בדברים האלה. לא, זה ככה, זה שאתה מדבר על משהו שחס וחלילה מישהו נפטר או משהו, הם הנוצרים, כי הם מגיעים בעץ. בנצרות, זה שדיברנו פה עכשיו. אבל זה לא על עין הרע. ואין בזה היגיון בכלל. רגע, מה הם עושים על הסוף? לא הבנתי מה הם עושים. הם היו בנצרות, היה מקובל שכל פעם שכאילו יש משהו רע שמגיע השטן, אז לוקחים את הצלב שהוא היה עשוי מעץ ועושים עליו 3 פעמים ככה. כאילו לגרש, כאילו לקרוא לישו שיעזור לך, זה הרעיון. אז זה היה הופך להיות מנהג. הדברים האלה שוב, הם מגיעים לא רק בכל מיני מימות תפילות, זה בא לידי ביטוי אפילו בשפת גוף של בן אדם. וזה נקרא שבן אדם עשה עבודה זרה? יצא, שכן, מה זה עבודה זרה? זה לא שסוקלים אותו. ויש פה צד שהוא מכניס רעיון לא יהודי, שלילי, לתוך הנפש. גם זה לא רק בדברים כאלה, זה גם דברים פשוטים. לפעמים היום יש כאלה, לכם סתם דברים פשוטה, יש כאלה שדורכים להם על הרגל והם צועקים את הצעקה ג'י. שמעת מה דבר הזה? ג'י שראו יותר מדי סרטים. ג'י, מן! לא מכיר את זה? זה כלום, הרבה סרטים זה ככה. כולם מרוקאים. ברוך השם. ג'יזוס קריסט. בדיוק. זה לקוח ג'יזוס. ג'יזוס קריסט בכלל. יש כאלה שלגמרי, ראו סרטים לגמרי, שוטפים את המוח. בסדר. זה יכול לבוא לידי אפילו בשפת גוף, אולי גם זה גם פעם שעברה. איך היום בני נוער הולכים? שמתם לב לזה? מה שפת הגוף שלהם? אבטיחים. זה רק הפריקים. זה היה מפריקים. זה דוגמאות קיצוניות. זה דוגמאות קיצוניות, אבל הן קשורות. זה לא סתם דברים למגיעים. זה לא סתם שבאדם הולך ככה. הוא לא מבין בזה, הוא לא מבין למה הוא עושה את זה. אבל זה משהו שנכנס לו מאין סוף סרטים וספרים, שהרעיון הבסיסי הוא שהחיים זה צחוקים כזה, הכל בצחוקים, הכל סבבה, הכל זורם. יהודי לא הולך ככה, יהודי הולך ישר. בסדר? זה קשור גם לדיבור, קשור להרבה דברים. מה לכם לבדוק בזמן אלול? שאני הייתי צריך לבדוק תלמידים להתקבל לישיבה, מה שהייתי בולב זה לחיצת היד. בסדר, יש כאלה חבר'ה, אתה לוחץ להם את היד, אתה מרגיש שאתה לוחץ דג מת כזה. זה בכלל זה יד פרופסור. זה קשור לעניין הזה, שוב, האם בן אדם... רבים לוחץ לחזק? זה מראה לפחות של אדם גבר. כמובן לא מתחיל מזה, זה סימפטום, זה דוגמה. זה קשור, אוקיי, מה שאני מנסה להגיד פה בכל ה1,001 דוגמאות, אפשר לריב על הדוגמה הזו או אחרת, אלא שהדברים, אם אדם רוצה לשנות את האישיות שלו, זה לא מתחיל ונגמר עכשיו בלימוד של דף גמרא וכו'. יש פה עולם שלם שצריך לאט לאט לשנות אותו. צריך לשנות אותו, שהוא בא לידי ביטוי בכל תחומי החיים, בכל תחומי החיים, באיך שאתה מדבר, באיך שאתה עומד, על מה אתה חושב, איזה מוזיקה אתה שומע, מה אתה מדמיין ועל מה אתה חולם בלילה. זה הכל קשור לדבר הזה. אני בימי ראשון, אני נמצא בירושלים, למד בכל מיני מקומות, אחד המקומות שאני מלמד, זה בעיר, גם חומר, יש בבוקר אני הולך בעיר דוד, לא יודעת איפה זה עיר דוד, זה שם ליד הכותל, יש שם איזה האתר ארכיאולוגי ששם היה ארמון של דוד המלך, ומגיעים לשם קבוצות של חיילים. כל הצבא מגיע לשם, כנראה תהיו חיילים, תגיעו לשם, מגיעים, כל חייל חייב להגיע לזה באיזשהו שלב בשירות שלו, ביום ראשון, וזה תרבות יום, ושם שומעים הרצאות. אז אני אחד מהמרצים ש... אז אנחנו, ביום ראשון אנחנו רואים את כל היחידות בצבא, כאילו לאט לאט במשך השנה אתה רואה את כל היחידות בצבא, כולם מגיעים לך. ועשינו פעם, אני ועוד מדריך, מרצה, עשינו פשוט מבחן כזה. אמרנו, אנחנו מסתכלים על יחידה מרחוק, בלי להסתכל על הטאג שלהם, על הסמל שלהם וזה, ומרחוק, לפי איך שהחיילים עומדים, אני אומר לך באיזה יחידה. תן דוגמה. תן דוגמה. אתה רואה חיילים, למשל של שייטת, גם שהם 3 שבועות בצבא, עוד אין להם סמלים, אין להם כלום וזה, אתה רואה בשפת גוף שלהם איך הם עומדים. עומדים חיילים, אתה רואה אותם ישרים, עם מבט ממוקד בעיניים, שהמפקד שלהם אומר משהו, עושים את זה בלי יותר מדי, עושים חזק, ממוקד, תכליתי, טוב. כן. לפעמים אתה רואה חיילים שעומדים ככה, כאילו כזה...
חבט כזה של... הולך לחטוף. זה כפיר. קשור לדברים האלה. צרכנים, כן. קשור לדברים האלה. גולני הרב, גולני, תסתכל. איך אתה מודיע לנו לכל ה... גולני, נכון? חלימית. גולני זה ה... גולני. בדיוק. עכשיו עושים סיפורי, גולני, יש לי המון סיפורי גולני. בא לכם על זה משהו? כן, כן, כן. שהיה שתבינו, מי שמכם לא עושים שם בגולני, רק שתבינו. כולנו הולכים לגולני. יאללה, יאללה, זה הפה שלך, זה... מודש. איך מודש? מי אמר שקבל דוד? הפה שלא לקבל מודש. לפני 10 שנים הייתי במילואים. והיה אז, תמיד אז נראה לי בכיתה ב', משהו כזה, היה שריון. מה נראה לך? גולני? אז היינו, גייסות המילואים, היה מבצע בצד הזה חומת מגן, שכבשו מחדש את כל הערים הפלסטיניות. אז לקחו אותנו, את הפלוגת שם, פלוגת מילואים, גייסו אותנו בצו 8 וזה, וסיפחו אותנו לקוחות שהיו צריכים לתקוף את העיר שכם. שכם, בפלסטין היה צריך לכבוש את העיר שכם. אז לקחו את הפלוגה, חילקו אותה לשתיים. חצי מהפלוגה, ביניהם הייתי אני, שמו אותנו יחד עם גדוד, קוראים לזה 890 של הצנחנים. זה שהיינו צריכים לפרוץ מאזור, קוראים לזה שכונת השומרונים. יש כזה בשכם, יש יישוב יהודי ליד שכם, זה הר ברכה. אתה יורד משם ונכנס. זה כיוון אחד. וחצי פלוגה שמו אותה תחת גדוד 51 של גולני, שהיו צריכים לתקוף מכיוון שני. עכשיו זה היה פשוט מדהים, זה היה שעת הפריצה, זה הייתה ב10 בלילה, כן, כאילו הקפנו את העיר, מהערים והיינו צריכים לרדת להיכנס פנימה. אז זה היה 10 בלילה, היה שעת הפריצה, צריכים כל היום התכוננו, הכנו בזה, כולנו ככה מוכנים במתח וזה, זה היה כזה לילה של גשם והכל, כולם במתח, ואז אתה שומע בקשר את המפקד של החטיבה, כל הכוחות, נוע, סוף. עכשיו פה זה היה פשוט מדהים. מהצד שלנו שהיו הצנחנים, היה מה שמכונה כניסה סולידית, כניסה יפה. שומע בקשר את כולם באופן מסודר, 1 מונה, 2 מונה, 3 מונה, אף אחד לא מפר דממת הלכות, כולם יפה, נכנסים, מסודר לעיר, הכל בדממה וזה. והצד של חטיבת גולני זה פשוט מדהים. איך שאתה שומע בקשר נו הסוף, אתה שומע פתאום צרחה בקשר האוגדתי כזה, ואז אתה שומע פתאום צרורות של ירי, צרורות מתנפצות, גזים באוויר, פוצצו שם את כל העיר, לא משנה מה, נכנסו, לא, פשוט ירו. הסיפור לא נגמר, באיזה שלב אחד הטנקים של הפלוגה שלנו, הגיע בלילה שם לשכם, ראה איזה כוח, חשב שזה מחבלים, ירה על אמצור, הסתבר בטעות זה היה גולני. זה לא היה... עד הוא לא פגע, התותחן היה הוא, פגע 15 מטר בצידה. אבל מה שיפה בסיפור, שגולני בלי להתבלבל, ירו חזרה. ירו חזרה לטנק. מי זה? אז אחרי זה עשו, אתם אחרי פעילות בצבא, יש תחקיר, עושים ניתוח מה זה, אני צריכה לפקד החטיבה, ישב עם איתנו, ואחרי שגולני, הוא פונה לאלה מגולני, הוא אומר, אני רוצה להבין מה זה. הוא אומר, מלא הטנק חשב שאתם מחבלים. מה אתם חשבתם שהייתם בטנק? אבל אדם בלי להתבלבל, מסתכלים עלינו, מסתכלים עליו, ואומרים, מה זאת אומרת? היינו בטוחים שהפלסטינים השתלטו על הטנק. גולני גם לא חבושת פוקים ולמות מטורפות. יורים, לא משנה, יורים. טוב, אני חוזר אלינו שנייה, שהזכרת גולני, אז הייתי חייב. בכל מקרה, הרעיון הזה, שוב, זה קשור לכל העניין הזה. לכן אומר, אני קורא את זה, הסתכלו, טוב, אני קורא את החלק השני שוב. אמנם נמצאים גם כן דברים רבים, שאף על פי שהם עלולים להיות מתגלים בצורה מיוחדת אצל כל עם ועם, מכל מקום אין זה בא מכוח התכונה המיוחדת של העם בעיקרו של דבר, אלא שזה העם זכה, על פי איזה סיבות, לגלות באיזה מקצוע את הצד האנושי הכללי שלו. אבל זה הצורך וזאת הנטייה היא באמת כללית. כלומר, יש פה איזה משהו שכל האנושות צריכה. אלא שלפעמים מתגלה בכל עם בצורה מיוחדת לא. אבל מכל מקום, כיוון שהצורך הוא כללי, והסיבה שגילתה את ההופעה היא אנושית מקפת, אין לסקוף אותה על חשבון אותו העם, והרי היא שווה לכל העמים. הנה, וזה המשפט שזה אני קורא לכם, אני לא יודע אם כאן אספק לתפוס בני את המשפט הזה, תקשיבו. עד אשר צריכים כל העמים בזה לקבל דבריהם זה מזה, ולהעשיר את אוצרותיהם כל אחד מרכושו הרוחני והמעשי של חברו. אנחנו לא כמו האיראנים, האיראנים מחרימים כל דבר שמגיע מארצות הברית. או לא, אפשר לקחת דברים.
אבל אתה צריך לסנן כמו שכשרות, לפני שאתה מכניס משהו לפה, אתה צריך שעליו חותמת, אתה צריך להבין מה אתה מקבל. ושאתה מקבל דברים מהגויים, לפעמים משם צומח הדברים הכי גדולים והכי טובים. אתן לכם דוגמה. דוד המלך, המשיח ממי הוא מגיע? מרות המואביה. מואב, שזה לכאורה שיא הטומאה, זה לוט והבת שלו, דווקא דרכה מתגלגל המשיח. יש כזה, בפסוק בתורה, פרשת כי תצא, ודאו כי תצא למלחמה על אויביך, וראית בשביה אשת יפת תואר. ולקחת, וחשקת בה ולקחת אותה לאישה. אז בדרך כלל מבינים את זה בצורה שלילית, אומרת לו דיברה תורה לה כנגד יצר הרע. בן אדם לא יכול לעמוד ביצרים שלו במלחמה, אז הוא אומר בוא תיקח את זה ביתר. אור החיים הקדוש, הוא אומר את זה אחר. הוא אומר מה זה כי תצא למלחמה על אויביך? הוא אומר במלחמת הנשמות הכתוב מדבר. הוא אומר העומק של הפסוק שעם ישראל לפעמים יוצא למלחמה תרבותית, למלחמה של נשמות, לא מלחמה רק פיזית. יש מלחמה בין התרבות של עם ישראל לתרבות של הגויים. ולפעמים אתה רואה בשביה אשת יפה תואר. לפעמים אתה מסתכל אצל הגויים ואתה רואה שם רעיון יפה. משהו אמיתי, משהו נכון. מה אתה עושה? אתה מכניס את זה לתוך הבית. אבל מה עושים לפני שמכניסים לתוך הבית? והסירה את סמלת שביה מעליה, ועשתה את ציפורניה, וגילחה את ראשה. כלומר, אתה מסיר מהאמת הזו את כל הצדדים השליליים, ומכניס את זה לתוך הבית שלך. אבל זה דרש, זה לא... זה דרש, ברור. לא משנה, זה רעיון. לעם ישראל, הדברים הכי גדולים הם צמחו שהם הגיעו מתוך הגויים. אבל מה? הם עברו גיור. זה הרעיון. מגיירים, גם במוזיקה דיברנו על זה, יש הרבה מאוד מנגינות בעם ישראל, מנגינות הכי קדושות, למשל המנגינה 4 בבות. שמעת פעם את 4 בבות? של חב"ד. זה נחשבת המנגינה הכי קדושה. כל השירים הרב של הקדושות, זה הכל ערבי. בעל התניא, או במקרה הזה, לקחו את זה ממנגינה רוסית שהייתה אז. אבל מה עשה? לא, הוא לא הכין, הוא לקח את זה ממנגינה רוסית, על מה הוא עשה? גייר אותה, הוא שינה בדברים. כל המנגינות של... השבילי דיבר על השירים הגויים, ממש זה לא בסדר. תלוי איך יהיו, תלוי איך. גם כל המנגינות של האשכנזים, כל אלה שהיו גם באירופה. וגם כל המנגינות של אותו מזרח זה לקוח ממה שהיה מסביב וזה. אם זה עבר אצל גדולי תלמידי חכמים, עבר גיור, עבר שינוי, אתה יכול להכניס את זה. שינוי במנגינה. זה לכם הדוגמה יותר טובה. שאתם לומדים היום, איך אתם חושבים? שאנחנו לומדים, אנחנו מדברים היום. שאתם לומדים גמרא. זה הכל מגויר. הכל. אפשר לשמוע את זה? כן, זה מה? אני אתן לכם דוגמה. שאתם לומדים גמרא. איך אתם לומדים את זה? באיזה צורה? עיון או פשט כאילו? כן, לא עיון, אבל מה אתם עושים? שאתם לומדים גמרא, אתם מקבלים טקסט, נכון, בגמרא. זה בלגן שלם, נכון? מה אתם מתחילים לעשות? בסדר. לסדר, בדיוק, אתה מתחיל לסדר את זה, נכון? מכין את זה לטבלאות. רב הונא אמר ככה, רגע זה. צורת החשיבה הזו, שקוראים לזה סדר רציונלי, חשיבה רציונלית, מאיפה היא הגיעה? היא לא מהניסה, זה המצאה של היוונים. זה הפילוסופיה היוונית. נכון, גולטל? בדיוק. עם ישראל לא למד ככה. אתם רואים איך הגמרא בנויה? הגמרא לא בנויה בטבלאות. הגמרא בנויה בצורה של חיים, כזה אימפולסיבית, נכון? כאילו, אומרים משהו בשם רב פאפה, אומרים, רב פאפה אומר משהו כזה, בוא נגיד עוד כמה דברים בשמו, ואז הפסוק בכלל מביא אותך לזה, בעם ישראל יהיה צד שככה. המסורת עצמה היא כן מסודרת, היא כן... אבל גם חלק גדול מצורת החשיבה שלנו היום... של התורה שבעל פה. גם תורה שבעל פה. הרבה דברים, כל גדול מישראל לקח דברים מהגויים, רק הוא גייר אותם. ככה הרמב"ם עשה לאריסטו, ככה המהר"ל עשה חוכמת הרנסאנס. לקחו דברים ולקחו מהם את הנקודות החיוביות והכניסו אותם לתוך הנפש של ישראל. בסדר? זה הרעיון. לכן אומר הרב, עד אשר אפילו מהאומות היותר נשחטות והיותר מנוגדות לנו במהותן וקיומן, הננו צריכים לקחת כל טוב כללי. יכולים לקחת דברים מהאומות הכי נשחטות. אומרים את זה חז"ל בצורה כזו, מבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק. יש כזה מסורת, לא משנה עכשיו אם זה היה או לא היה, הרעיון הוא שאמן היה לו בנים שמהם יצאו שמעיה ואבטליון, שהיו הרבם של הלל ושמאי. זאת אומרת, מהטומאה הכי גדולה בסופו של דבר, אתה מעלה את האחוז בסוף. זה כמו בזרע, שהזרע הוא צריך לנבוט, הוא כל מרכיב. הוא כל בדיוק, זה משל הזרע של האחוז, הוא מרכיב ומזה מוציא. קוראים לזה בשפה קבלית, לעלות ניצוצות. אתה לוקח את הנקודה... ירידה לצורך עלייה. עכשיו, את הדברים האלה זה לא פשוט. הדברים האלה, אתם מבינים, צריכים גדולי ישראל שיעשו את זה.
אבל זה העיקרון. העיקרון הוא שאתה יכול לקחת, שעוד פעם, אם נסכם פה את כל העניין, שאדם מתמודד עם משהו תרבותי, שאדם נפגש עכשיו עם משהו, לא משנה מה. ספר, מוזיקה, צורת חשיבה, רעיון, לא יודע, שמע איזה קורס עכשיו, אמרו לו, תשמע, חבר, בוא נלך פה לאיזה סדנה של קואוצ'ינג, אני ערף מה זה. בדיוק, כמו שאתה מכניס משהו לפה, אתה שנייה חושב זה כשר, לא כשר, ככה אתה חושב שנייה אם זה דבר, או שאתה תייעץ, או שאתה לבד יכול לחשוב, אם זה דבר נכון, לא נכון, או לפעמים זה דבר שהוא מעורבב, יש שם דברים נכונים, יש שם דברים לא נכונים. בסדר? לא, זה אמרתי לכם את המשפט שלו. המטרה של הסוגיה הזו שאתה מתקדם בה, לא להיות עדר. בסדר? זה שכולם עושים את זה, זה לא אומר זה טוב. בסדר? זה אומר שכולם עושים את זה. לא, צריך לבדוק אם יש שם דברים טובים, יש שם דברים טובים. בסדר? זה הפסקה הראשונה. כן. קודם הרב אמר על השימוש בהם סרטים, ובכל זה אני גם מכיר אנשים שמגיעים תפסו את אותם מישהו בחור בן 17 שהיה בכת השטן, ממש שמעתי סיפור על זה בחודש הגדול הישיבה. הוא היה בכת השטן והוא התחיל לספר מה הם היו עושים שהם היו ישנים בבתי קברות, הם היו... זו דוגמה קיצונית. הם אפילו לא יודעים מה הם עושים, הם לא יודעים מה הסבל שלהם אומר, הם לא יודעים... אתה מביא דוגמה קיצונית שברור של דברים שהם לקוחים מעבודה ואני אומר לך, לראות הארי פוטר זה אותו דבר. הארי פוטר, אני רוצה לכם קטע מצד הארי פוטר, יש שם את כל ספר עבודות זרות, מיתולוגיות, אגדות, גרמניות, שמוכנסות שם דרך בעקיפין. איך זה? מכניסים את כל זה בתוך הסרט עצמו? כן. בלי שתדע אפילו? לא, אתה רואה כל מיני, אתה רואה שם מפלצות, דמויות, שזה הכל לקוח מאגדות שהתרוצצו בעמים, ומכניסים ילד. לא סתם מישהו התחיל את הארי פוטר. בדיוק. זה בנוי, ג'קי רולינג זה אישה גאונית, היא לקחה פשוט את כל האגדות שהתרוצצו שם ובנתה מהם איזה עולם קסום. עכשיו, מה הבעיה? זה היה פשוטה מאוד. ילד יהודי, גדל על הארי פוטר, רואה את כל הספרים האלה, רואה את הסרטים האלה, זה הופך להיות חלק מהחיים שלו. הוא נכנס לאיזה עולם... זה מסקרן בסוף. מסקרן, אבל הוא נכנס תמיד לעולם כזה אפל, קסום, מחשבות, מפלצות, ועוד פעם, בבחור הזה, שזה לא רק הארי פוטר, זה מצטרף לכל העסקת חבילה של האינטרנט ושל הטלוויזיה ושל המוזיקה והכל הכל. מגיע בגיל 18, פותח אין היה. אין קשר. הוא אומר, אין. תשעמם לי. גם זה מדהים. הקסם, איפה הזה, גם מה זה הרעיונות האלה, כל הסוכה חכמים, אין מספיק אקשן, אין מספיק דם, אין מספיק אדום, אין צבע, אין תלת מימד, אין תלת מימד, בכלל, היום זה, אין פה שום דבר, לקפוץ, צריך לחשוב, צריך לשנות, לבנות את האישיות, לדחות סיפוקים. זה, אדם שגדל תרבות מערבית הוא זר לחלוטין לכל העולם הזה. ועכשיו זה המשימה. המשימה עכשיו זה לבנות אישיות שקשורה אל הקודש. טוב, אז זו הפסקה הראשונה, קצת הרחבנו בה, אבל הבנתם את העיקרון. בעזרת השם פעמיים נתחיל קצת להתקדם.